השם שואל את האדם, אומר לו, השעה שנתת עמדי, נתני מן העץ לא אוכל. יש פירוש בעל התורים, נתני מן העץ, הקטה אותי בעץ. נתני מכה. ויוסף חיים מביא בעוד יוסף חי, מישהו אמר שהפירוש הזה לא יסם בעל התורים, יסם איזה משכיל, ושעמוד שנה היה שורר אחד, אמרנו לרומי שהוא פירש ככה. זה לא זה פשט וזה לא יכול להיות שבעל התורים אמר את זה. אבל לפי דעתי, יש לה איזה מקור בגמרא. הרי אומרת, זכה עזר, לא זכה כנגדו, מנגדתו, תהיית לו מכה. אז מי זה לך הבעל התורה? נתן להם לעזר לך עז, נתן להם מכה, שאכלתי. זה לא פירוש שלה. מי הכניס פירוש עמנואל הרומי בתוך בעל התורה? והיום הראשון אומרים לשם, מה זאת עשית? ותאמר הישן, נחש השיעני ואוכל. חיים דרשו שהנחת רצה לשאת אותה לאישה. השיעני בשין כמו השיעני. היום ראשי אין לנחש כי עשית זאת. למה לא שאל אותו, למה עשית? לאדם שאל, לאישה שאל. לנחש ישר עונש. בגלל שאין טוענים למסית. אדם שמסית ומדיח, לא מביאים לו טוען שיטעון לו. הם יטען בעצמו. ולא היה למה לטעון, מה יש לטעון? אמרתי להם שלא יוכלו ואתה מסית אותם, מדיח אותם. לכן אמרו, נח לא שום מילה, תנו קרנות. ארורתם כל הבהמם, כל חיית השדה. גמרא כתוב, עשו חשבון מכאן, שהנחש נמשך העיבור שלו 7 שנים. תמיד הם מתפלאים על זה. איך יכול להיות דבר הזה? תחפקרו, אמרו, יש סוג של נחש. רק בשנים האחרון התגלה, שיש באמת סוג אחד של נחש, שנקרא בלועזית פיתון. פיתון הזה, הנקבה יש לה מקפיא בבטן שלה. יכולה להקפיא את העובר במעיה לכמה שנים טובות. מתי שתחליט ללדת אותו, תלד אותו. ובממוצע מקפיאה אותו 7 שנים. כלומר, כנראה לפעמים 8, לפעמים 9, לפעמים 5. דברי הגמרא התקיימו בדיוק. כל הבימם כל חיית שדה, הנחש, יסוג של נחש שהעבור שלו נמשך 7 שנים. ראיתי את זה בספר, שקראתי אמונה ומדע, משהו כזה. מה העונה של הנחש? על גחון חתילך, הוא היה הולך זקוף, כמו בן אדם, כמו הפינגווין היום שהולך זקוף. על גחון חתילך, ועפר תאכל כולי מחייך. בפרקי שירה כתוב, נחש אומר, סומך השם לכל הנופלים וזוקף לכל הכיפופים. יעבס, יש לו פירוש על פרקי שירה, בסידור שלו. הוא הראשון שחילק פרקי שירה ל6 ימים. פרק א', פרק ב', פרק ג'. ככה שם אדם רוצה ללמוד פרקי שירה, פרק שירה, וזה רק מבוא את הכל במחר נקרו ככה מהר. כל יום אקרא פרק קטן. ויגמור את זה בשבוע. זה יותר טוב מאשר לבלוע. שם הדברים מאוד יפים. שם כתוב, פיל אומר, מגד לו מעשיך השם, מאוד עמק ומחשבותיך. מה הקשר לפיל? ראיתי כתוב שהפיל, יש לו החדק שלו, עמוק עמוק, יכול לחפור בו באדמה ולעושם שמיים. הוא יכול להרגיש שיש מים עמקי האדמה בעומק של 10 מטר. והוא חופר על ידי החדק שלו. מגד לו מעשיך השם. אני אין לי מים. תעשית לי דבר כזה, בריאה משונה, שברך מעזים שני הבריאות. מעשיך השם מאוד ראשי תיבות מים. עמקו מחשבותך, אני מעמך, אני מוסרי מים. אז מה כתב לגבי נחש? הנחש אומר, סומך השם יכול לנופלים. יעבז כותב, יש פה קושה עצומה, לא תוכל להתעלם. מה הפירוש, סומך השם יכול לנופלים? לעתיד לבוא, הנחש לא נופל, יהיה כבר בסדר. הרי אמרו חכמים, לעתיד לבוא, הכל מתרפאים, חוץ מהנחש. הנחש לא מתרפא. איך אתה אומר, סומך השם יכול לנופלים? דמי לי שהסבר בדרך קבלה, אבל אפשר לומר כך. ועפר תאכל גם לעתיד לבוא. כל מה שאוכל נחס, טועם טעם עפר. כולי מחייך, כמו שאמרו בהגדה, אם מחייך העולם הזה, כולי מחייך דרבות אמות המשיח. ועל גחונך תלך, אין אחרי, זה מתרפא. שני דברים יש פה. על גחונך תלך, הולך על בטנו, לעתיד לבוא יוכל ללכת זקוף. אבל עפר תאכל, שתמיד אוכל רק עפר, זה גם לעתיד לבוא נמתרפא. כולי מחייך דרבות אמות המשיח. ואמרו חכמים, מה זה עוד שעבר תאכל? כל מה שאוכל, אוכל טעם עפר, אוכל שרב בהמות.
כל אחד אוכל את שלו, אחד אוכל את סעורים, אחד אוכל את זה. לא מחפשים להחליף, רק בן אדם בלבד. כי הוא בעל שכל, רוצה כל הזמן להחליף, להחליף, אז יש לו ברכת שחיינו. אז הוא טועם כל האפר שהיא. אבל כיוון שהאפר מסו בכל מקום, הנחש לא צריך להתפלל. איפה שאלך יש לו אוכל שלו. זה העונש הזה שאינו צריך להתפלל, אינו קשר לבורי עולם, זה העונש. הוא יבא אשית בינך ובין האישה, בין זרעך ובין זרעה, הוא ישופך הראש ואתה תשופנו אחר. לכאורה ישופך תשופנו אותו דבר, לא. ישופך הראש, שבור לך את הראש, פעל שוף. תשופנו עקב, זה נשוף, אנו נבלעה. תשופנו עקב, מלשון נושף, נחש נושף. מטיל ארץ שלו ונושף את המקום הזה באדם, מכניס בו ארץ. תשופנו כמו תנשפנו. למה הפסוק בחר לומר, ישופך תשופנו? לשון עובר על לשון. כמו למעלה, ערומים, נחש היה ערום. הראשון ערומים, בלי לבוש, והשני ערום, לשם פקחות. יש בתורה כמה פעמים שהדברים קשורים אחד לשני. אותה מילה חוזרת בשינוי קטן. האישה אמר, הרבה הרבה עצימונך והרונך. המילה עצימונך, הדגש, מיותר. כמו חשבון. עצבון, נגיד, זיכרון. זיכרון כמו עצבון בדיוק. זיכרונך, לא אומרים זיכרונך. כשאתה רואה דבר כזה מוזר, אתה יודע שבא פסוק להדגיש אותו. אם כתוב עצבונך, רגיל, עצבונך, יותר מדי. כמו בקהלת, כי האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. למה חשבונות בדרגש? לא סתם חשבונות. אתה לא קחת לו משכורת, אתה לא יודע מה כתוב כאן. זה ככה וזה ככה, זה מבטחים, זה פרמיה וזה פנסיה. בלבול, פעם היה פשוט. פעם היה משלמים משכורת, כך וכך לשנה. זהו, עכשיו כל חודש וכל שבוע, ודע שאתה משכורת, אתה לא מוסיף בידיך ורגליך. חשבו חשיבונות רבים, מספחים את העונה. אותו דבר עשו נכלה, שיש הרבה עשו. אומר הרשש בכתובו דף דלת, אומר שהאישה יש לה עצבים מפותחים, יותר מדי. על כל דבר קטן הוא קחת ללב. אנחנו אמרו, לעונה מדי מזהר, בעונה את אשתו. כי האישה לא מוחלת, לא יכולה למחול. טבע שלה כך. והם דמעתה מסויה, שמתוך שעונתה מרובה, דמעתה מסויה. והדמעה אחת יכולה להרוג את בעלה. יש גמרא בכתובות, שאחר מאחד היה רגל כל ערב כיפור לחזור הביתה. יום אחד התעכב בלימוד, ואז התאחר מעט. אשתו התחילה לבכות. התחילה לבכות, היה לומד ככה בראש הגג, נפלנו לגג ומת. שואלים בני של רבי חיים שמואל לויץ. אשתו הייתה מחכה לראות אותו. בגלל שבכתה, כי ראתה שהתעכב, אז הוא ימות, זה יותר גרוע. אמרו זהו. כשאדם פוגע בחברו, מעליב את חברו, העלבון הזה, זה אש, אין מה לעשות. והאישה נעלבת בקלות. והאישה יש דיכאון לידה, שאין לגבר דבר כזה. פעמים, שם רחים, אין מה לעשות. אז עצבונך, לשם עצבים. ככה אומר הרשש. ועוד משהו, אומרים שזה הטעם שאישה פסולה לעדות. האישה יכולה לדמיין. ראיתי, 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 לא ראתה. ראתה בדמיונה. לכן האישה אינה יכולה להעיד. איזה מקרה מסוים שהאישה קשרה לעדות, להעיד על עגונה שמת בעלה. מה עשו בעלה? תוסות לזה רמז בתורה, לו יקום עד אחד באיש, נכון לעבור נכון לחטאת. עד אחד באיש, לו יקום. עד אחד באישה, יכול לקום. זה עד אחד כשר, ואישה כשרה, והגוי כשר, הוא מצליח לפתומו. זה כולה שעשו חכמים, עשו לרמז בכתוב, מטעם שאישה די קו מן הסבא. האישה לא תנסה מיד על שמוע שבעלה מת. תברר ותחקור כמה שיכולה. למה? שמעלה מחר יבוא, אז כל תפסיד מכאן ומכאן, מזונות, בלה עוד הכל. חורמן, תעשה מזה ומזה. לכן, אלו תנסה עד שתברר כמה שיכולה. בסירוב הדבר הזה, סמכו להתיר אותה בעד אחד, אחרי חקירה ודרשה כמובן, וגם באישה. והרונך זה הריון, היוד מובלעת. יש גמרא ב... נדל המתחת, כתוב שהאישה יולדת ל-271 יום. ריש עין א', ריש עין ב', ריש עין ג'. כלומר, מזמן שנוצר העובר עד הלידה, עוברים 271 יום,
המילה הריון. ויתן לה שם הריון ותלד בן, פסוק בירות. מה ראה? זה השם ככה, שם של זה הריון. ואמר, אלא משום שכאן מסרנו הרון בלי יוד. אם כתוב הריון ביוד, בדרגמוס משהו. אז ריש עין א', ריש עין ב', ריש עין ג'. היום הרופאים אומרים 280 יום. ולכן שמדי, הרופאים מחשבים מהזמן של הווסת. מהזמן הווסת האחרון, בשירת המחזור, 280 יום. זה באופן טבעי, 40 שבועות. אבל על פי התורה, צריך השבעה מנקיים. אז תוריד מזה שבעה, שרו ריש עין ג'. אומנם היום צריך שבעה ושבעה, או חמישה ושבעה, אבל לפחות בדין תורה, שבעה ימים. לכן כשאתה מוריד שבעה מתוך 280, שאלה חריש עין גמל, כמו שכתוב בגמרא. סיבוניך והרוניך בעשב תלדי בנים, תלדי אותם בעשב. התינוק פתאום רוצה לעשות לך תכון חסות, בשעה לילה, מה לעשות? מזמר בוכה, אין מה לעשות. מחר האישה עובדת, היום ככה. הולכת לעבוד, אמר ראש שלה שחרחה. יום אחד מסמיח שן. עד שתשמח לו השן, כמה לילות עמד מנו לך. אחר כך עוד שן ועוד שן ועוד שן. ראיתי בשם חובות הלבבות, למה השם ברא ככה, שהילדות לא פשוטה, לא קלה. ושידע כל אדם, שהחיים לא קלים, חיים לא פשוטים, חיים לא קלים. תראה, כמה תרחו עליך ההורים שלך, על כל שן, על כל דבר, והיום מוסיפים להם עוד בעיה. מביאים להם סוכרי וסוכרי וסוכרי, אחר כך רופא שיניים. פעם רופא שיניים בטלנים להם מה לעשות. ושם גם כן בתחרון של צידי ושל עסיס, אין להם מה לעשות. רובן מסענו תקנה. נעשה כמה שיותר סוכריות, תמצא כמה שיותר עבודה. ומתי שמענו, ילד בן שנתיים עושים לו כתרים. האם יש דבר כזה? אז בית השניים שלו, עושים לו כתר כאן וכתר כאן, עושים לו כל מיני דברים. אבל פעם, לאדם לא אכלו דברים כאלה. חותני אחת 66 שנים, מעולם לא אכל סוכרי, אכל תמרים. מעולם לא הוסרחת רופא שיניים, שיניים שלי חזקות, שובר בהם מגוזים, ככה זה. אז היום, עשר יום של הבנים, עשר יום של השיניים, עשר יום של הגידול שלהם, ובדרך כלל הכל מותר על האישה, האיש הולך לעבוד. ולשיר תשוחתך וימשול בך. הלידה גם כן, גם הלידה, תשער חילידה, וגם אחר כך. והלידה באה בכוונה, תשער חילידה, בשביל שתדע להעריך את העובר. אחרת, בא והלך, בא וחשכי לך. שעה חודשים נסעתו בבטנה, הייתי מוכנה לקום, לעשות הכל. צריך אדם, כראית אשתו ככה, שהוא יקום. קח את הילד, ישכים אותו, ירכיב אותו, ישיר לו, עד שיהיה שם. ולאדם אמר, כשמעת כל אשתך תאכל מן העץ, ארורה האדמה בעבורך. האדמה לא מגיעה לעונש הזה, בגללך. הסבון תאכל לנה, תטורח ותורח ותורח. וחוץ ודרדר תשמח לך, וחלטת עשב השדה. דרש אומר, מה זה דרדר? זה כנרס שעשוי דרין דרין. מה זה כנרס? לא ידענו. מופיע במשנה בקליין, הרמב״ם רבנו עובדיה כתבו את זה בערבית. קנריה זה ארטישוק. ארטישוק עשוי שירות שירות. אומר הרב ארי, שמסווה לאדם ללכת לשדה, לקטוף עשבים, לשטוף אותם ולאכול אותם. לקיים וחלטת עשב השדה. ולברך עליהם בו לפיל אדמה, יש מחלוקת בזה. הפוסקים אומרים שכל הרי אמרו ברכים אדמה. אבל מי אוכל על זה בסדר? אבל אם אדם לוקח בחורף, בכסלב פחות או יותר, ארתי שהוא גדל לבשל אותו עם לימון, עם זה, ישבו טעם, יעלים שלו יזהר שלי בהם תולעים, וקיים את זה בדיוק. ודרדר, כנראה שעשויה דרין דרין. בזעת הפך תאכל לחם, החיים לא קלים, צריך להזיע, להזיע. היוונים מספרים שבימי סוקרטס היה אחד מגדולי חכמיהם, הוא הראשון שהוא כפר באלילים, באלילים שחרים. אז בא מישהו של מלך יוון ואמר לי שפטנט, שלא צריכים לחרוש ולזרוע בשברים, מחרישה, חלו אותם לעשות. אמרו, כן, יש לך דבר כזה? יש לך דבר כזה, אתה תהיה חתני. הוא סיפר את זה לסוקרטס. אמר, אדוני המלך, אתה יודע מה היא? בני אדם יהיו בטלנים, שם הרבה זמן. מה יעשו בזמן הפנוי שלהם? התנפלו על המלך, הרגו אותך. אז מה תועלת בזה? יותר טוב שבני אדם יעבדו מהבוקר עד הערב, שכל אחד תרוד בשלו. גם את העולם נתן בלבם, מלא שנמצא האדם, את המעשה אשר עשה אלוקים, מראש ועד סוף, ככה כתוב בקהלת.
בזערת הפיך תאכל לחם. אמרו, מה נעשה לו? הבטחתי לו. אמרו, תן לו כוס יין, תשים בו רעל וימות. ככה הטבע של היוונים, אכזרים הם. תגידו, לא, תגידו, תעשי, זה לא טוב, לך מפה. לא, תמו, הורגים בן אדם. סופו של סוקרטס גם כן אותו דבר. תפסו אותו שהוא לא מאמין באלילים, אז החליטו להמית אותו ברעל. אבל בלילה האחרון, לפני שמת ברעל, באו אליו חבריו, אמרו, נבריח אותך, אמרו, לא, דינת מלכותה דינה. זה עוד שיגעון של היוונים. דינת מלכותה דינה, הוא רוצה למות. הוא רוצה למות, הוא רוצה למות. אבל נתן להם כמה הוכחות על השארת הנפש. הוכחות האלה נכתבו באיזה ספר, תפארת ישראל ראה אותו. מזכיר אותו פירוש על פרחי אבות, אומר ספר פיידון, פי עין דלת אלפנו. ספר הזה תורגם לעברית לפני 200 שנה, לא ראיתי אותו. אז יש להם שיגעונות ליוונים, קצת חוכמה והרבה שיגעון. אבל הכלל הוא שאדם צריך לעמור, לחיות, להתפרנס. עד שבחל האדמה, כמינה לוקחת, כעפר אתה לעפר תשום. ויקרא האדם שמשתו חווה, כי היא הייתה עם כל חי. שהוא אמר, חווה מלשון חוויה. שהחוויה, הנחש, פיתה אותה. אבל לא רצה פסוק להגיד שמשתו חווה, בגלל שהחוויה פיתה אותה. אמר, כי היא הייתה עם כל חי. תן איזה פירוש יפה. כי לכאורה, כי הייתה עם כל חי, צריך לומר לה חיה, לא חווה. אלא זה רומז עוד משהו. איך את מתפתית לקולו של נחש? למה שמעת בקולו? ויעז שהם לוקחים לאדם לשתו קוטנות עור וילבישים. מדרש כתוב, רבי מאיר כתוב בספר תורה שלו, קוטנות עור באלף. לא כוונה, כתוב בספר תורה שלו. רבי מאיר היה בקי, היה יודע כל האותיות, פעם היה באיזו עיר, עשיה, ולא הייתה מגילה, כתב אותה מליבו. הוא לא שכח, איפה חסר, איפה יתר, כל המילים, מי יכול לכתוב מגילה שלמה בתוך הזיכרון? קרא חומר בתורה. אלא הסברו שבחומש שלו, זה ספר תורה, לא הכוונה ספר תורה שקוראים בו. חומש שלו רשם על יד עור, מגילה, נאמר, העור הזה פירושה עור. קוטנות עור, קוטנות עור. היום ראשי מלוקים, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע. מה זה כאחד ממנו? כאחד מאיתנו? כל דבר הוא יש לו עוד חברים. אז מפרשים כאחד המלאכים. אבל הרמב״ם יש לו פירוש אחר, יעבס חשב זה טעות, אבל זה פירושו של אונקילוס. מה הפירוש של אונקילוס? הנה האדם היה כאחד. האדם היה אחד מיוחד, משונה מכולם. מה הדבר המיוחד שיש באדם? ממנו לדעת טוב ורע. מעצמו יכול לדעת טוב ורע. יש לו כוח בחירה. ולכן פנשלח ידו ולאחר גם יעשה חיים. מנהל לנו שהתרגום ככה מפרש. תרגום אומר, האדם הבא יחידי בעלמה מניה למדעת אבוביש. מה זה מניה? אז לא מאיתנו, מאיתנו זאת אומרת מננה, הוא אומר מניה. תרגום מפרש ממנו, מהאדם. איך זה מהאדם? אחד ממנו, להיה כאחד. ממנו, מכוחו, מעצמו, יכול לדעת טוב ורע. הרמב"ם כתב את זה פירוש המשנה, בשמונה פרחים נדמה לי, וחזר על זה בלכות תשובה. הוא לא הבין אותו כל כך טוב. כשרואים את האונקילוס, הבינו שזה הכוונה שלו. אבן עזרא הביא את הפירוש ולא הסכים לו. אמר, כתוב כאחד, לא כתוב כאחד. כתוב כאחד ממנו, זה רכיב חתון. אתה עושה כאחד, ממנו לדעת. אבל לפעמים פרשם לא כמו הטעמים. זה פירוש הרמב"ם. וישלחו השם לוקחים מגן עדן לעבוד האדמה, גירש אותו, עכשיו משם הוא היה סובב כל הזמן. כתוב במדרש שמוצאי שבת גורש מגן עדן, היה בחושך באפלה, התחיל לבכות, עולם חשך בעדי. והיו שם אבנים, אבני אש, ככה כתוב בחזקאל. מתוך אבני אש התהלכת, אז האדם הראשון בעט בהם, יצא מהם אש. אמרנו ברוך אתה, השם בורא מאורי האש. לכן אנחנו מברכים את זה בכל מוצאי שבת. איפה נרמה זה הדבר הזה? בפרשת ויכולו כתוב בסוף, כי יבוא שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוקים לעשות. מה זה ברא לעשות? ברא, ברא. מה זה לעשות? הוא ברא את החומר, ועל מנת שהאדם יעשה בו משהו. ברא את האבנים האלה. מלא יבוא אדם, אף אחד לא יודע מה ערך האבנים האלה. בא בן אדם, מפתח את הדבר הזה, ויוסל מהאבנים האלה אש. יש מקום בבטרה, אשר עד מדיבה, ונשים עד נופח, אשר עד מדיבה, אומר, עד תבוא אש, שנעשה לך ניפוח. דרשו את המילה אשר, כאילו כתוב אש, עד נופח אש. אותו דבר, אשר ברא אלוקים, אשר אש. נקודה על הרש, פה אין. אש ברא אלוקים לעשות, ברא את האש לעשות, שהבן אדם יעשה. ויש שבת נפח לעשות. מה?
שבת בגן עדן ללא אור. הוא לא גורש בשבת, אחרי שבת. והאדם ידע את חווה, אשתו אותה רודדת, קיין אותו מלכנית איש. מכאן לומדים שיטת ראשים, ראשי אבים לחם הסלוח ואחרים סוברים שהפעלים הם בעלי שטיותיות. אומרים לא, בעלי שלוש. אולי יש פעלים בעלי שלוש, אבל גם בעלי שלוש מורכבים. העקר היו בעלי שטיותיות. ראשי ככה סובר כמה מקומות. פה רואים ככה, קיין חניתי. מה העניין קיין חניתי? קיין קוף יוד נון, וחניתי קוף נון ה. אלא שחווה סברה כמו ראשי. כאן, כאן, קיין זה קוף נון, היוד נחה, לא אכפת לנו ממנה. קניתי אותו דבר. גם בהמשך רואים דבר כזה. ויחרד שמו נוח למור, זה ינחמנו. ינחמנו, תקרא לו מנחם. מה זה נוח? אלא ינחמנו, עקר מלה נון חית, והמם נוספת. לכן נוח, ינחמנו. ילדה עוד את החבת הבל, הבל היה רוע אסון, וקיין עובד אדמה. פסוק, מיד זה סליח פתח. תחילה קיין, הבל חזר לאחרון. הבל רוע אסון, קיין עובד אדמה, ורבו ביניהם. קיין הבין פרי אדם מנחה לשן, ולא ירדה האש. זה פירוש לא שעה. והבל הבין בחורות צומו, הביא קורבנות, ירדה האש ונשמה בהחלט. לכן הקורבנות תמיד ככה. קורבן, קורבן לשרח נחוח. ואילו פרי אדמה לא מקרבים מהם קורבן. יש ביקורים, אבל לא ככה. זה מאז קיין והבל רואים את זה. והיום ראשון קיין, למה חרה לך? למה אתה כועס על אחיך? למה נפלו בפניך? אתה אשם. ובשררה מפריע לך כל הזמן, לפתח חטאת רובס. והיום קיין להבל אחי, פסוק חסר. אז הסבירו את זה ככה. קיין אמר להבל, בוא נטעין. בצדה, הרג אותו. אומר בן עזרא, עבר אלי, זוכר איזה מילה אמר. שואלים, איך הרג אותו? לא היה חרב וחנית. אותו פשין, ואבן אחד יכול להרוג אותו. קח את זה מן חשב, שמרו אותו את הראש. מה, אי אפשר להרוג רק בחרב? גם בלי חרב אפשר להרוג. לא עושה ערבים, עושים ככה, אדם הולך בדרך שמרחם. ויום ראשון קיין, אי הבל אחיך, איפה הבל אחיך? מכאן אתה למד, שלא אומרים אי אפשר בסרח, אומרים אי אפשר בחרך. כי אם אתה אומר אי אפשר, איפה אפשר? לא, אי אפשר בחרך. ככה כתב רבי אליהו בחור בספר התשבי, ככה כתב חכם תימני בן דורו שלא ראה אותו, בעשה מלך סומעד אני. כתב אי אפשר, א' בחרך, פשטות. ככה רבי שעה פיך הסכים, כמה חכמים הסכימו, ככה מקובל היום. אי בחרך, אי אפשר. עכשיו זה אבי סמרנות אומר אי בחרך, יהיה מלשון אי דילמה אלא דהה, אי. אי אמרת בשלמה, אבל זה בארמית, אבל זה בלשון המשנה, בעניין ארמית לכאן. שתאמר אי, יש לה משמעות של איפה. לכן יותר נכון, אי אפשר בחרך. והיום הוא לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, בחוצפה. מה, אני שומר שלו? אתה הרגת אותו, אומר, לא ידעתי. אומר, מה עשית? חודם מאחיך, סועקים אליה מן האדמה, מכאן עומד רבי ישראל ליפשיץ בתפארת ישראל, השארת הנפש. מה זה דמי אחיך, סועקים אליי? כבר הלך, נאבד מן העולם. אלא, נשמה שלו סועקת. ואת ארורת, ועוד עוד עונש. קיין אמר לשם, גדול עבוני מניסו, הוא התחרט על מעשה. ההש לשם הוויה משמשת גם אחר כך. הוויה משנית בהי, הגדול עבוני מניסו, אז אמרו טוב, אני מחכה לך שבע דורות, וכך היה, עד שאחר כך למח שהרג אותו. והפסוך מדגיש אחר כך למח זה, איזה בנים הביא, יבל ויובל, תובל קיין וכו'. למה? כי יש כופרים שאומרים סיפורים דומים מאוד. הנה השמות האלה, עירד דומה לירד למטה. מתושאל דומה למתושלח. למח דומה ללמח. זה לא נכון, זה שני אנשים. קודם כל חנוך, איפה יש חנוך למטה? יש למה חנוך, כן, אבל חנוך הוא לא תירד, ושלמטה לא כך. אדם שית, אנוש, קינן, מהללי, ירד. חנוך מתושלח למח, פה יתפחו. מחוי האל, אלא למחוי האל. מתושאל, מתושלח. ולמח זה לא למח שלמטה. למח שלמטה זה אבא של נוח, וכאן למח אבא של יבן ויובל, תובל קיין ונעמה. דבר אחד, רשום נעמה, הייתה אשתו של נוח. נשאר משהו מקיין, נעמה, אשתו של נוח. גמרא בנידה אומרת, טבע אישה של מחבל פיוס, אשר לא מתפייסת. האיש מתפייס. פעם אמרתי, זה אמרו, כן, ידוע. אם אדם עושה משהו בעבירת תנועה, שוטר, איך הוא להתפייס? טוב, אחת אליך, פעם בת זהר.
שוטרת, לא, עכשנית. מה אתה חושב בגלל שיש שוטרת מן החלש? להפך, תרשום, לא תרחם. למה שלום חבד פיוס? כי השן נברא מעצם, עצם זה קשה. ואילו האיש נברא מעפר, אז הוא רך. אפשר לומר משהו אחר. האישה, האמא הראשונה, הייתה נעמה, אשתו של נוח הייתה נעמה, נעמה מזרח קין, וקין זה קשים. ואילו נוח היה משית, לכן שית היה יותר רגוע. וככה עשה מאז עד היום הזה, שאדם ידע שלא יריב בבית, ילך בדרך בשלום ומישור. מה אכפת לך? תסתדר. לערבין, ילד שנולד, אני אקרא לו כך, אקרא לו ככה. אם יבוא רב עם סלם איזה פשרה, אין הכין מי. פעם מישהו, אבא שלו שמו אורי, ואבא של אשתו שמו מאיר. נולד להם בן אחרי כמה שנים. תחילו לריב. זה אומר מאיר, זאת אומרת אורי, מבחינה זו הדרך. איך עוד רב מראה? שני אור. שני אור, זה שם חדש. שני אור, שני אורות. גם מאיר וגם אורי. לא תמיד עם עשור רבנים כאלה. יסתדרו ביניהם, מה שיחליט הוא מבורך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.